בוני של האקום. ספיישל קיץ לילדי נקסט טיווי. ועכשיו, עם חודש התנסות חינם. אבא מטפלת. סיקי, ספיידרס, דוד מגוון סדרות אהובות ומובילות. מה זה גם גבר מגלה משם? בושה היא חרפה. מה זה מקורי השפה כפולה? הוא קורא? לא, איך זה רק קטן וחצי? איפה?
איפה המוצצי? דניאל, אתה ראית איפה זרק את המוצץ? לא. Four more sets.